פרשת השבוע שנקרא בעזרת השם בשבת זו, פרשת וארא. עוסקת הפרשה בשבע מתוך עשרת המכות שהיכה הקדוש ברוך הוא את המצרים במצרים. בפרשת שבוע הבא בעזרת השם ישנם עוד שלוש מכות, הרבה חושך ובכורות, הרמוזות במילה בו. בו זה גימטריה שלוש, לומר שעוד שלוש מכות יביא הקדוש ברוך הוא למצרים במצרים עד שעם ישראל ישתחרר ממצרים. בפרשת כי תבוא, בסדר ההודעה על הביקורים, כשבן אדם אומר לקדוש ברוך הוא תודה רבה על הביקורים שהקדוש ברוך הוא נתן לו, יש שם סדר שלם שהאדם אומר. הוא מתחיל להודות מארמי עובד אבי, והוא מודה לקדוש ברוך הוא מיציאת מצרים ואילך עד ארץ ישראל, ושם מופיע הפסוק הבא: ויוציאנו השם ממצרים ביד חזקה ובזרוע נטויה ובמורא גדול ובאותות ובמופתים. זה הפסוק שמופיע שם בפרשת כי תבוא, ובא להגדה, בהגדה של פסח, לומד מן הפסוק הזה כמה וכמה דברים. ויוציאנו השם ממצרים לא על ידי מלאך, לא על ידי שרף ולא על ידי שליח, אלא הקדוש ברוך הוא בכבודו ובעצמו, שנאמר: ועברתי בארץ מצרים בלילה הזה, והכיתי כל בכור בארץ מצרים מהדן והבהמה, ובכל אלוהי מצרים מעשה שפטים אני השם. ועברתי בארץ מצרים אני ולא מלאך, והכיתי כל בכור בארץ מצרים אני ולא שרף, ובכל אלוהי מצרים מעשה שפטים אני ולא שליח, אני השם, אני הוא ולא אחר. הקטע השני בפסוק: ביד חזקה זו הדבר, כמו שנאמר: הנה יד השם הויה במקנך אשר בשדה, בסוסים, בחמורים ובגמלים, בבקר ובצון, דבר כבד מאוד. ואחת המכות שמופיעה בפרשה שלנו היא אחת מהמכות שהקדוש ברוך הוא עשה. אנחנו בהמשך נראה שישנם שלוש מכות שמשה עשה, שלוש מכות שאהרון עשה, ושלוש מכות שהקדוש ברוך הוא עשה, ומכה אחת משותפת לשלושתם. ובזרוע נטויה זו החרב, כמו שנאמר: וחרבו שלופה בידו נטויה על ירושלים. ובמורא גדול זו גילוי שכינה, כמו שנאמר: או הניסה אלוקים לבוא לקחת לו גוי מקרב גוי, במסות, באותות ובמופתים ובמלחמה, וביד חזקה ובזרוע נטויה ובמוראים גדולים, ככל אשר עשה לכם השם אלוקיכם במצרים לעיניך. הקטע שאנחנו נזקקים לו הוא הקטע הבא: ובאותות זה המטה, כמו שנאמר: ואת המטה הזה תיקח בידיך אשר תעשה בו את האותות. בעל ההגדה דורש את המילה ובאותות, הוא דורש את זה על המטה, כמו שנאמר: ואת המטה הזה תיקח בידיך אשר תעשה בו את האותות. והגדה של פסח, הלקח והליבוב, הגדה שהוציא אותה אחד מגדולי התלמידי חכמים בארצות הברית, בנו של הגאון רב גדליה שור, יש לו ספר שנקרא הלקח והליבוב גם על התורה, ויש לו על הגדה של פסח הלקח והליבוב. שנה שעברה רכשתי אותו וראיתי שם שאלה מאוד יפה. הוא שואל: מה פתאום לוקח בעל ההגדה את הפסוק הזה בפרשת כי תבוא ודורש את המילה באותות זה המטה? המטה לא עשה את האותות, המטה רק סימן את תחילת האותות. האותות הם המכות עצמם, יש לנו עשרת המכות, אלה האותות. האותות זה המטה, האותות אלה עשרת המכות. מה פתאום בעל ההגדה לוקח את האותות זה המטה? שאלה מאוד יפה. להבין, נמשיל את מה הוא שואל, זה פשוט מאוד שאלה שכל מי שחושב מנסה להבין מה מונח כאן. אם מישהו יגיד לך: אתה יודע מה מניע את גלגלי הקטר של הרכבת? שריקת בעל התחנה. יגיד לך אותו דבר: אני הייתי בתחנת רכבת, ראיתי שמנהל התחנה שורק ואז הרכבת התחילה לנסוע. אז מה מניע את הרכבת? המשרוקית. המשרוקית היא מניעה את הרכבת? המשרוקית זה סימן לנהג הקטר ללחוץ על הדוושה ולהתחיל לנוע. אומר לך בעל ההגדה: ובאותות זה המטה. אתה יודע מה האותות? האותות זה המטה. המטה הוא לא,
הוא לא זה שהפעיל, הוא בסך הכל היה סימן לתחילת המכה. אמר הקדוש ברוך הוא למשה, תגיד לאהרון, נטה את ידך על המים, ויתחיל מכת דם. מכת דם התחילה בגלל המטה, המטה סימן את תחילת המכה. שאלה נהדרת של בעל הלקח והליבו. שאלה נוספת הוא שואל, מדברי הפסוק שבעל ההגדה מביא, את המטה, את האותות זה המטה, כמו שנאמר, ואת המטה הזה תיקח בידיך אשר תעשה בו את האותות. איפה מופיע הפסוק הזה? הפסוק הזה מופיע פרשת שבוע שעבר. לאחר שהקדוש ברוך הוא נשאל על ידי משה רבנו, עם ישראל ישאל אותי, יגיד לי, אם לא אתה זה שהקדוש ברוך הוא בחר אותך להיות הגואל, מי אמר? מי אמר שאתה נבחרת להיות הגואל? אמר הקדוש ברוך הוא, תעשה להם אותות. קח את המטה, תשליך בפניהם, יהפוך להיות ממטה לנחש, תאחוז בזנבו, יהפוך להיות מנחש למטה. תכניס ידך אל חיקך ותראה להם שזה נהיה מצורע קשה לי. תקח דם ותשפוך בפניהם, תקח מים ותשפוך בפניהם ויהפוך לדם. שואל הספר הלקח והליבוב, אז למה התורה אומרת ואת המטה הזה תיקח בידיך אשר תעשה בו את האותות? במטה הזה בפני בני ישראל עשו במטה רק דבר אחד, השביחו אותו והוא הפך להיות נחש. אם בעל ההגדה מתכוון לכל מכות מצרים, זה לא מופיע בפסוק הזה. בפסוק הזה מופיע שהקדוש ברוך הוא מצווה את משה רבינו לעשות במטה אות אחת בפני בני ישראל. את המטה הזה תשליך ויהפוך ממטה לנחש ואחרי זה מנחש למטה. אז זה צריך לומר, ואת המטה הזה תיקח בידיך אשר תעשה בו את האות. רק אות אחת עשו. הכנסת היד לתוך בית השחי זה לא נעשה באמצעות המטה. גם השלחת המים שנהפכו לדם זה לא באמצעות המטה. אז למה הוא מביא פסוק את האותות, זה המטה, כמו שנאמר, את המטה הזה תיקח בידיך אשר תעשה בו את האותות. השאלה הזאת זו שאלת הרמב"ן. הרמב"ן בפרשת שבוע שעבר שואל את השאלה הזו, והוא אומר שכשהקדוש ברוך הוא אמר למשה רבינו לקחת את המטה ולעשות בו אותות, זה אחרי שהקדוש ברוך הוא כבר אמר למשה רבינו. קודם לכן, בפרק ג' פסוק ח', אומר הקדוש ברוך הוא למשה, ושלחתי את ידי והכיתי את מצרים בכל נפלאותיי אשר אעשה בקרבו, ואחרי כן ישלח אתכם. כאן כבר אמר הקדוש ברוך הוא למשה רבינו, שהוא הולך להביא על המצרים במצרים 10 מכות, הוא כבר פירט לו את המכות שמה, שהקדוש ברוך הוא אמר למשה, אני הולך להביא על המצרים במצרים 10 מכות, שאתה תעשה באמצעות המטה שיהיה בידך, ואם ככה, כשהקדוש ברוך הוא אומר לו, את המטה הזה תיקח בידיך אשר תעשה בו את האותות, זה כבר הולך על האותות שנאמרו למשה רבינו קודם לכן. כך אומר הרמב"ן בפרשת שבוע שעבר. אנחנו בעזרת השם רוצים היום לעמוד על הנושא של האותות. האותות זה המטה. נדבר קצת על המטה, ואני כבר אומר הקדמה, השיעור הזה לא ייגמר היום. המטה הוא מטה שימשך, אני לא יודע להגיד לכם מתי נגמור אותו. המטה הוא מטה ארוך. אם כתוב על ההגדה, מתחיל עם המטה הזה, המטה הוא הגובה שלו 10 אמות, כך כתוב בחז"ל, הגובה שלו היה 10 אמות. המטה הזה נמשוך אותו על פני כמה שיעורים, אולי שיעור אחד, אולי שניים נוספים, נראה כמה זמן האנשים יהיו מרוצים מהשיעור הזה שנוכל להמשיך אותו. לדעתי השיעור הזה מאוד מעניין, הנושא של המטה הוא מאוד מעניין, יש בו כמה לימודים מהמטה. נראה כמה נצליח בעזרת השם להרחיב בדברים. קודם כל נתחיל ביסוד הדברים, בייחוד שגם בסיפור של חד גדיה, גם שם בעל ההגדה לוקח את המטה כמטה שמסמל את כל 10 המכות, שהוא רוצה להגיד שפרו קיבל מכות, 10 המכות, הוא מציין את זה במטה, ואתה חוטרה והיקה לקלבה, כל 10 המכות כלולים בתוך המטה הזה. אז בואו אנחנו בעזרת השם נעסוק במטה, לא הכוונה למטה המרכזי, אלא למטה של משה רבינו, נתמקד בו בעזרת השם ונראה להוציא ממנו כמה וכמה יסודות נפלאים בדברי רבותינו. קודם כל, נתחיל בשאלה. כדי להתחיל בשאלה הזאת, אנחנו צריכים לחזור בפרשת שבוע שעבר. הפעם הראשונה שנגלה הקדוש ברוך הוא למשה רבינו בסנה. הוא נגלה למשה רבינו בסנה, משה מסתובב עם הצאן של יתרו, והקדוש ברוך הוא נגלה אליו ומבקש ממנו ללכת לגאול את ישראל. במשך 7 ימים הוא מנסה לשכנע את משה. משה חושש לקבל על עצמו את השליחות, הוא פוחד שאחיו ייפגע, והקדוש ברוך הוא אומר לו, אין לך מה לפחד, לא רק שהוא לא ייפגע, ורעך ושמח בליבו, השמחה תהיה פנימית מהלב, ומשה רבינו נוטל עליו את התפקיד. משה רבינו שואל את הקדוש ברוך הוא שאלה.
ויען משה ויאמר, הן לא יאמינו לי ולא ישמעו בקולי, כי יאמרו לא נראה אליך השם. אני אבוא אל בני ישראל ויגיד להם, אני הגואל. יגידו לי, מה פתאום אתה הגואל? מאיפה הגעת? לא יאמינו לי. אומר לו הקדוש ברוך הוא, מה זה בידיך? ויאמר מטה. ויאמר השליחהו ארצה, וישליחהו ארצה, ויהי לנחש, וינס משה מפניו. ויאמר השם אל משה, שלח ידך ואחוז בזנבו, וישלח ידו ויחזק בו, ויהי למטה בכפו. עד כאן דברי הפסוקים. רבותיי, אני רוצה לשאול שאלה. משה רבינו שואל את הקדוש ברוך הוא שאלה, עם ישראל לא יאמינו לי. שאלה נכונה של משה רבינו. למה שאלה נכונה של משה רבינו? כי כך היה. כך בדיוק היה. משה רבינו מגיע ביחד עם אהרון אחי בפני הסכינים. הוא אומר להם, רבותיי, אני הגואל. אני הגואל. ומשה רבינו עושה בפני עם ישראל אותות. לוקח את המטה, זורק אותו, הופך לנחש, מחזיק בזנבו, חוזר בחזרה להיות מטה. מכניס את ידו אל חיקו, מוציא החוצה, מצורעת, מכניס שוב פנימה, ידו שווה כבתחילה. לוקח דם, שופר מים לפני בני ישראל, הופך לדם. יש אותות. לכאורה הוא עשה בדיוק מה שהקדוש ברוך הוא אומר לו. אם ככה עם ישראל עכשיו מאמין לו שהוא הגואל? מאמין או לא? כן? הקדוש ברוך הוא אמר לו, הם לא יאמינו, תעשה בפניהם את זה, תעשה את זה, יאמינו, נכון או לא? כך כתוב. זה מה שהקדוש ברוך הוא אמר לו. לכאורה אחרי שהוא עושה את שלושת האותות האלה, הקדוש ברוך הוא אומר, אם יגידו מה פתאום המטה נהפך לנחש, ומה פתאום ידך הופכת להיות מצורעת, תגיד להם, שאני אתה אמרת והם לא יאמינו, ואני אמרתי, אתה מספר לשון הרע. אם אתה מספר לשון הרע, כל מי שמספר לשון הרע, הוא מקבל עונש של נחש. כל מי שמספר לשון הרע נהפך מצורעת. תגיד להם את זה, הם כבר יודעים ממזמן שזה העונש. זאת אומרת, אחרי שעושים את האותות האלה, עם ישראל אמור להאמין. בואו נקרא פרקת רב לזר, פרק ממחד. היה קוד, עוד שהקדוש ברוך הוא מסר, והוא עבר מדור לדור, מאברהם אבינו בברית בין הבתרים, גילה הקדוש ברוך הוא לאברהם אבינו שהגואל שיגאל את עם ישראל, יגאל אותם בשתי מילים. פקוד, יפקוד אלוקים אתכם, פקוד פקדתי אתכם, זה האות. המדרש מדבר, חמש אותיות המנצפח, האות פי היא האות של הגאולה. פקוד פקדתי. אם ככה הסוד הזה עובר מאברהם ליצחק, מיצחק ליעקב, יעקב ליוסף, יוסף מסרן לאחיו, אשר בן יעקב מסר את סוד הגאולה לסרח בת אשר. סרח בת אשר מחזיקה את הצופן. היא היחידה שנשארה אחרי שכל השבטים מתו. וימת יוסף וכל אחד וכל הדור ההוא, אין יותר אנשים. האישה היחידה שנשארה ממקודם היא סרח בת אשר. סרח בת אשר יודעת את הצופן של הגאולה, אף אחד לא יודע. אבל כולם יודעים שהיא מחזיקה אצלה את הצופן. באים משה ואהרון בפני הסכנים, אומר משה, אהרון יוצא לקראת משה, הוא מקבל את אחיו, הוא מקבל ובאים בפני הסכנים, אומר משה, אני הגואל. אתה הגואל? תרם, תן לנו עוד שאתה הגואל. בבקשה. שם את המטה, נהפך לנחש, מחזיק בזנב, חוזר. נהדר. מה עוד? מכניס יד, מוציא החוצה, מצורעת כשלג. מכניס, חוזר בחזרה. נהדר. מה עוד? דם, מים נהפך לדם. יופי. אתה הגואל? כן. יש רבנית, היא יודעת מי הגואל. הולכים השבעים זקנים לרבנית סרח בת אשר, ואומרים לה, בא איש, איש. מי האיש? אח של אהרון. לא, יש לו שם, איש. ועשה אותות לעינינו כך וכך. זרק נחש, זרק מתני, הנחש תפס, חזר להיות מטה, הכניס את היד. מספרים לסרח בת אשר. אמרה להם, אין באותות האלה ממש. אל תתייחסו לזה. כולו בבא מתחיל. שום דבר לא. שום דבר. אין באותות האלה ממש. שום דבר לא. זהו, שום דבר. אומרים לה אותם זקנים, והוא אמר לנו עוד דבר. פקוד פקדתי אתכם. אמרה להם, הוא האיש. הנה זה הגואל.
יוצא מכאן שאתה יכול לעשות שלוש מופתים, עד שאתה לא יודע להגיד פסוק, אתה בבא. אם אתה יודע להגיד פסוק, סימן שאתה גואל. אתה קורא את זה ואתה שואל את עצמך שאלה. אמרה להם שרח בת אשר, הוא האיש שעתיד לגאול את ישראל ממצרים. שכך שמעתי מאבא, מאשר, שהגואל עתיד לומר פקוד פקדתי. היא שמעה את זה, אשר שמעה את זה מיוסף, יוסף שמע את זה מיעקב, יעקב שמע את זה מיצחק, ויצחק מאברהם. יש קוד, הקוד הוא פקוד פקדתי. תרשו לי לשאול שאלה. אם אף אחד לא מאמין למשה דרך פקוד פקדתי, אז בשביל מה צריך אותות? בשביל מה צריך את האותות? משה שואל את הקדוש ברוך הוא, לא יאמינו לי? אומר, מה לא יאמינו? קח את המטה, זרוק, יהיה נחש, תכניס את היד, תוציא, יהיה צרעת. שים מים, יהיה דם, יאמינו לך. משה עושה את זה, והם אומרים לו, לא מאמינים לך. מתי מאמינים לו? שאומר, פקוד פקדתי. אז למה הקדוש ברוך הוא אומר למשה? משה, מה אתה שואל, לא יאמינו לך? תגיד להם, פקוד פקדתי, תגידו שילכו לסרח בת אשר. ויגידו לסרח בת אשר פקוד פקדתי, ותגיד, הנה זה הגואל, בשביל מה צריכים לקחת מטה ולזרוק אותו, יהיה לנחש, ואחרי זה את היד, ואחרי זה את הדם. אז תגידו כולם, נכון, צריך את זה, אבל קודם, הקדמה, כי איך אומרים, שיהיה לחמם את האווירה, אם היה רק פקוד פקדתי, זה לא, אם יש נחשים, צרת, זה נשמע יותר טוב, חס וחלילה. חס וחלילה, הקדוש ברוך הוא אמר למשה לעשות את זה, זה מסר לגאולה. לא רק פקוד פקדתי, ההקדמה לפקוד פקדתי צריכה להיות מטה שהופך לנחש, ונחש שהופך למטה, וצרה שגודלת על היד, ולאחר מכן מים שהופכים לדם. והשאלה מה מונח כאן. כדי להבין מה מונח כאן, נתחיל בסייעתא דשמיא, בשני רעיונות נפלאים. רק נקדים הקדמה. כל המדרשים כולם עוסקים מה זה האות הזה שהמטה נהפך לנחש. והמדרש אומר, אמר לו הקדוש ברוך הוא, אתה תפסת אומנות של נחש. מה אתה הולך ואתה אומר על עם ישראל והם לא יאמינו לי? למה אתה אומר מילה כזאת שהם לא יאמינו? אתה מדבר כך על עם ישראל? זה אומנות של נחש. למה אתה אומר על עם ישראל שהם לא מאמינים? עד לכן הוא נתן לו אות של נחש. זאת התשובה. חוץ מזה צרת, הוא אמר לו, אתה מדבר על עם ישראל לשון הרע, אז לכן תכניס את היד וזה יהפוך להיות מצורה. הכלי הקר במקום אומר שאדרבה, זה שאתה רואה שמשה רבינו קיבל עונש של נחש וקיבל עונש של צרת, זה סימן שעם ישראל תיקן את החטא של הדלטוריה שהייתה בהם. כתוב שעם ישראל ירד למצרים כי היה להם ליקוי בחטאי הלשון, בשביל זה הם ירדו, לכן החטא של מצרים, כל הנושא של פסח הוא נקרא פסח על שם חטאי הלשון, לכן גם משה רבינו הגואל היה מגמגם, כך כתוב, כדי להוטט להם שהחטאים שלהם זה חטאי הלשון, כל הנושא של הדיבור היה אנוס על פי הדיבור, אנחנו אומרים בהגדה של פסח. כל מה שירדנו למצרים זה בגלל חטאי הדיבור, ולכן כשמשה רבינו נענש והעונש שלו היה עונש כזה, באמצעות הנחש ובאמצעות ידו שהפכה להיות מצורת כשלג, זה סימן שעם ישראל תיקן את חטא הלשון. אומר הכלי הקר, כי הירושלמי אומר שמותר לספר לשון הרע על דעלי מחלוקת, כך הוא כתוב בירושלמי. ואם אתה רואה שהקדוש ברוך הוא העניש את משה רבינו, זה סימן שחטא הלשון תוקן, ולכן משה רבינו קיבל איתות שהדלטוריה שהייתה בעם ישראל תוקנה. עד כאן דברי הכלי הקר במקום. בא נציב מוולוז'ין ואומר יסוד נפלא, רבותיי, רעיון נפלא של הנציב מוולוז'ין. הנציב מוולוז'ין בונה את היסוד שלו על שתי שאלות ששאל משה רבינו את הקדוש ברוך הוא, והתשובות שהוא קיבל באמצעות שתי אותות, אות המטה ואות היד. אלה היו מענה לשאלות שעתידים עם ישראל לשאול את משה במהלך המפגש, וזה הקדמה לפני הפקוד יפקוד. הפקוד יפקוד זה האות שנמסר מדור לדור. אבל המענה לשתי שאלות שמשה רבינו שאל במפגש בסנה, אמר לו הקדוש ברוך הוא, אני אתן לך תשובה דרך שני אותות. אומר הנציב מוולוז'ין, שאלתו הראשונה של משה רבינו, שאלה נפלאה. משה רבינו שאל את הקדוש ברוך הוא, ריבונו של עולם, אני אבוא לעם ישראל, יגיד, ריבונו של עם ישראל, אני הגואל.
ישאלו אותי שאלה פשוטה, משה, אנחנו לא מכירים אותך, לא מכירים, 60 שנה לא היית פה. למנדה אמר שבגיל 20 הוא ברח, הוא חוזר בגיל 80, 60 שנה הוא לא פה. למנדה אמר שהוא ברח בגיל 13, כבר 67 שנים הוא לא פה. הוא לא מופיע 67 שנים, הוא חוזר ואומר, אני הגואל. בסדר גמור. מותר לנו לשאול, למה אתה גואל ולא אהרון אחיך? הוא הניג את עם ישראל במצרים, כשאתה נאלסת לברוח כי הרגת את המצרי, הוא הניג אותנו, הוא נסע בעולנו, הוא זה שהיה אוזן קשבת לכל אותן צרות שעברנו. עם ישראל אוהב את אהרון אהבת נפש, והפקו אותו כל בית ישראל. למה הקדוש ברוך הוא הדיח את אהרון ובחר בך? שאלה ראשונה שעם ישראל ישאל אותי, ריבונו של עולם, אני רוצה לדעת מה אני עונה להם. והתשובה שהקדוש ברוך הוא אומר לו, מה זה בידיך? מה יש לך ביד? ומשה רבינו אומר לו, מתה. שואל הנציב מוולוז'ין שאלה, לכאורה זאת שאלת הכשלה. למה זה שאלת הכשלה? המדרש מופיע פעמיים במדרש, אחד במדבר רבה, בפרק חף עוד וב, והשני בבראשית רבה פרק י"ט, מביא המדרש שלושה אנשים שנשאלו שאלות וענו תשובות, והקדוש ברוך הוא התייחס אליהם בכעס רב. הראשון, שניים מהם, אפשר עוד להבין, השלישי הוא ממש פחד פחדים. אני אקרא לשון המדרש. אמר רבי אבא בר כהנא, שלושה בני אדם בדקן הקדוש ברוך הוא ומצען קרון של מרגליים. נוסח של מדרש, שלושה אנשים נבדקו ומצען קרון של מרגליים, רחמנא ליצלן. קין, בלעם וחזקיה. קין ובלעם, אפשר להבין. חזקיה המלך שביקש הקדוש ברוך הוא לעשות חזקיה משיח, האיש שכל ריבוי התורה בעולם נזקפת לזכותו, לא היה דור של ריבוי תורה בעולם כמו חזקיה, הוא קרון של מרגליים? בואו תשמעו מה קרה. אומר המדרש, שהקדוש ברוך הוא בא לקין, שואל אותו, אי אבל אחיך, איפה אח שלך אבל? אומר לו קין, השומר אחי אנוכי, מאיפה אני יודע? שואל המדרש, מה אתה עונה כזה תשובה? מה זאת התשובה הזאת? היה לך לומר לקדוש ברוך הוא, ריבונו של עולם, הכל גלוי וידוע לפניך. יש דבר שנסתר ממכה? הכל גלוי וידוע לפניך. מה אתה שואל אותי איפה? ומה אומר קין? אם הקדוש ברוך הוא אומר, איפה קין אחיך, מה זה סימן? הוא לא יודע, אם הוא לא יודע, גם אני לא יודע. אם הוא לא יודע, גם אני לא יודע. זה בעצם הייתה שאלה מכשילה. שקין ענה תשובה עליה, אומר השומר אחי אנוכי, היה לך אומר, ריבונו של עולם, הכל גלוי בידו לפניך, מה אתה שואל אותי שאלה כזאת? וקין אומר, אני לא יודע. אומר לו הקדוש ברוך הוא, אתה לא יודע, כל בני אחיך צועקים אליי מן האדמה, מה אתה אומר אתה לא יודע? האדם השני הוא בלעם, האיש שחז"ל אומרים עליו, ולא קם עוד אבי בישראל כמשה, אבל באומות העולם קם, ומייני הוא בלעם. הקדוש ברוך הוא בא אליו ושואל אותו, תגיד לי, מי האנשים האלה אשר באו אליך הלילה? מה ריבונו של עולם, אתה לא יודע? מלך מואב שלח אליי. בלק מלך מואב שלח אליי. שואל המדרש, זה מהתשובה של נביא? אני אומר, ריבונו של עולם, אתה לא יודע מי בא? מה אתה שואל אותי? הכל גלוי וידוע לפניך. מה אתה שואל אותי? מה השאלה הזאת? והוא אומר לו, בלק מלך מואב שלח אליי, אל תשאל איזה משלחת הגיע. הוא אומר לקדוש ברוך הוא, ככה, אתה מספר לי מי בא אליך? אני לא יודע מי בא. אני יודע טוב מאוד, לכן אני לא ארשה לך לדבר. רק מה שאני אשים לך בפה, אותו תשמור לדבר. השלישי, חזקיה המלך. רבותיי, חזקיה המלך היה חולה את חוליו, הוא הלך למות. הוא הלך למות, ובא אליו הנביא ישעיהו בן אמוץ, ואומר לו, צב לביתך כי מת אתה ולא תחיה, תתכונן למוות. הוא מתכונן למוות, והוא בוכה לקדוש ברוך הוא שיתיר ממנו את הגזירה. הוא בכה מקירות ליבו, כך כתוב בפסוק בנביא, ויסב פניו אל הקיר, גמרא במסכת ברכות, דף י' עמוד ב', התפלל מקירות ליבו וביקש מהקדוש ברוך הוא שיאריך לו חיים, והקדוש ברוך הוא שמע את התפילות שלו והאריך לו את החיים ב-15 שנה. בעקבות זה נתן לו הנביא ישעיהו בן אמוץ את ביתו, הוא התחתן עם ביתו ונולדו לו שני ילדים, מנשה ורב שקה, שני הילדים שנולדו לו. לאחר שהוא האריך לו הקדוש ברוך הוא חיים, הוא קיבל אות שהקדוש ברוך הוא מאריך לו חיים. מה עוד?
השמש חזרה אחורנית 10 מעלות. 10 מעלות אחורנית חזרה השמש, כמדומני שזה מדרש תנחומה בפרשת מקץ, כמדומני, לא בדקתי את זה הערב, שם מסופר שמלך בבל מרודח בלדן בן בלדן, הלך לישון. הוא הלך לישון, הוא אמר למשרתים שלו שיעירו אותו בשקיעה. בשקיעה. נגיד, הלך לישון 3 אחרי צהריים, שקיעה היום 4:55, אמר להם, בשקיעה תעירו אותי. נו, הם לא יודעים שעון, מחכים לשקיעה, הם תקלים על השמש, חכה שהיא תשקע, היא לא שוקעת. והבחור נוחר. 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, מתעורר ב-11, מסתכל על השעון, פותח את התריס, יש אור. אז אומר, אם 11 ויש אור, זאת אומרת, אני כבר סיבוב. השעון עשה בייגלה. אני מתעורר כבר ב-11 בבוקר. איפה כל הישיבות של אתמול בלילה? איפה הישיבות שקבעתי 8 בבוקר? הוא יוצא החוצה, רוצה להרוג את השומרים שלו. הוא אומר להם, למה לא הרתם אותי? הוא אומר, מה אתה רוצה? אמרת שקיע, זה עוד לא שקע. מה לא שקע? 11, מה אתה לא שקע? מרודח, תאמין לנו, לא שקע. איך יכול להיות לא שקע? הקים ועדת חקירה ממלכתית. איך השמש לא שוקעת לו פתאום? שלח משלחות, בדק, מצא שיות וחיקייה היה חולה והוא ביקש עוד, אז הקדוש ברוך הוא החזיר את השמש אחורנית. יש שאלה על איזה שעות זה קוזז, חשבון שלם בחז"ל מאיפה ירדו השעות האלה. טוב, בכל אופן, החזיר את השמש אחורנית, אומר מרודח בלדן בן בלדן מלך בבל, אם חזקיה המלך כזה גדול, שהקדוש ברוך הוא מחזיר בשבילו את השמש אחורנית 10 מעלות, מי יודע איזה מלך גדול זה? אני חייב לשלוח לו מתנה יפה על זה שהוא חזר ונרפא מכל יום. שולח לו משלחת שלמה מבבל, והמשלחת הזאת באה לבקר אצל חזקיה המלך. מה, כנראה זה היה משלחת עם הרבה אנשים חשובים, וחזקיה ארח אותם בביתו, ואשתו של חזקיה, ביתו של ישעיה הנביא, היא הגישה לשולחן את האוכל. הקדוש ברוך הוא מאוד כעס שחזקיה ארח בביתו עובדי עבודה זרה. גמרא במסכת סנהדרין דף קד, הקדוש ברוך הוא אמר שהוא יקבל עונש חמור, שהילדים שלו יצטרכו לרדת ולהיות עבדים אצל מלך בבל על זה שהוא שירת אותם. כך מביאה הגמרא בסנהדרין קד. כתוב בתנא דבי אליהו רבה פרק ח', מופיע בפרקי דרבי אליעזר פרק נ"ב, לאחר שמגיעים המשלחת הזאת של שרי בבל לחזקיה, והוא גומר להראות להם את לאכול ארוחת צהריים, הוא עושה להם סיור באוצרות שלו. הוא רואה את מלכי בבל ונתגאה ליבו למעלה, והראה להם את אוצרות של מלאכי יהודה ואת אוצרות בית קודשי הקודשים. ועוד שפתח את הארון שמונח בקודש הקודשים והראה להם את הלוחות ואמר, בזה אנו עושים מלחמה ונוצחים. אתם רואים את זה? זה סוד הניצחון שלנו. כל אחד שואל את עצמו איך הוא יכל להיכנס לקודש הקודשים, איך הוא יכל להראות, הכל בסדר, שאלות נפלאות. כל מי שרוצה לעבוד על זה, יפתח פרקי דרבי אליעזר פרק נ"ב, הרד"ל וכל המפרשים דנים בזה, איך עשו את זה בדיוק מהבחינה ההלכתית, לא ניכנס לזה. האנשים שברוך השם 8 בערב גומרים לאכול בליל שבת, עד הבוקר יש פירוש נפלא על זה. בכל אופן, זה מה שכתוב במדרש. פתח את הארון, הראה להם את הלוחות, אמר להם, בזה אנו עושים מלחמה ונוצחים, שנאמר, וישמח עליהם חזקיה וירם את בית נחותו, פסוק שמופיע בספר ישעיהו פרק ל"ט, וגם במלאכים ב' פרק כ'. כעס עליו הקדוש ברוך הוא ואמר לו, לא דייך שהראת להם את אוצרות בית קודשי הקודשים ואת כל אוצרות מלכי יהודה, פתחת להם את הלוחות מעשי ידיי? חייך, הם יעלו ויקחו את כל אוצרות מלכי יהודה ואת כל אוצרות בית קודשי הקודשים, שנאמר, הנה ימים באים ונישא כל אשר בביתך, ותחת הלוחות ייקחו מבניך סריסים בהיכל מלך בבל. עד כאן פרקי דרבי אליעזר פרק נ"ב. כתוב שהנביא ישעיה מגיע אליו ושואל אותו הנביא ישעיהו, תגיד לי, איזה משלחת הייתה אצלך? אומר לו, איזה משלחת, מלך בבל מרודח בלדן בן בלדן שלח לי משלחת. כך הוא אמר, כתוב במדרש, אומר לו הנביא, אומר לו ישעיה, הואיל וכך אמרת, מה אתה מספר לי מי המשלחת שבאה אליך? הואיל ואתה אומר, מה, אתה יודע איזה משלחת, מה, הואיל וכך אמרת, הנה ימים באים ונישא כל אשר בביתך
ומבניך אשר יצאו ממך יהיו סריסים להיכל מלך בבל. לכאורה זה לא דומה, כי אצל בלעם ואצל קין מי ששואל אותו זה הקדוש ברוך הוא, ואילו כאן מדובר בנובי. בכל אופן, היות וחזקיה, מדובר כאן בחזקיה, ומגיע אליו הנובי ושואל אותו כזאת שאלה, חזקיה בדרגה שלו, תובע ממנו הקדוש ברוך הוא, היה לך לומר לנביא ישעיהו, אתה לא צריך לשאול אותי מי היה, אתה יודע לבד. בא הנציב ושואל שאלה עצומה, אם ככה שבן אדם שואלים אותו מה זה והוא עונה תשובה, יש עליו תביעה, אם הקדוש ברוך הוא שואל את משה רבינו, מה זה בידיך? מה הוא היה צריך לומר? ריבונו של עולם, הכל גלוי וידוע לפניך, מה אתה שואל אותי מה זה? אם אתה יודע שיש לי משהו ביד, אתה יודע שיש לי ביד, אתה יודע גם מה? מה אתה שואל אותי מה זה? הכל גלוי וידוע לפניך, בדיוק כמו שנתבע קין לומר לקדוש ברוך הוא, גם משה רבינו היה צריך לענות אותה תשובה. אומר הנציב מוולוז'ין, זה לא דומה. למה זה לא דומה? כי שאלתו של הקדוש ברוך הוא למוישה, מה זה בידיך, היא מעין השאלה שנשאל ירמיהו הנביא. ירמיהו רואה בחזון הנבואה שלו. שואל אותו הקדוש ברוך הוא, מה אתה רואה? מה הוא אומר לו? אני רואה עץ, עץ שקד אני רואה. אני רואה שיר נפוח ופניו אל צפון. הקדוש ברוך הוא אומר לו, היטבת לראות. רואים מכאן שירמיהו הנביא, הקדוש ברוך הוא לא בא בשאלות. ושואל אותו, מה אתה עונה לי תשובות? מה אתה יודע? אתה לא יודע מה אני רואה? אני יודע מה אתה רואה. כאן לא כתוב את זה. כי במחזה נבואה, הקדוש ברוך הוא רצה לבדוק האם באמת ירמיהו הנביא יודע מה הוא רואה, האם הוא מבין מה רוצים להראות לו או לא. אומר הנציב, כשהקדוש ברוך הוא אומר למוישה רבינו, מה זה בידיך? הוא רוצה לדעת האם הוא מבין את המחזה הזה, שהוא רואה כאן בסנה, הוא מבין את המסר שמוטל עליו או לא. ומשה רבינו אומר לו, כן אני מבין, המטה בידיים שלי. המטה בידיים שלי, פירוש הדבר, אומר הנציב, ייתכן שהיו לו עוד דברים ביד. ומשה רבינו שם את הדגש על כך. אני יודע שהכוונה בשאלה שלך, אם אני מבין מה יש לי ביד, אומר, אני מבין שיש לי מטה. מה התשובה במטה? מה הייתה שאלת משה ומה התשובה של הקדוש ברוך הוא? אומר הנציב מוולוז'ין רעיון נפלא. משה רבינו שאל שאלה. אני אבוא למצרים, שאלו אותי, תגיד, למה אתה דוחק את רגלי אהרון? אהרון היה מנהיג פה 60 שנה כשאתה לא היית פה. הוא נביא, כתוב ברש"י בפרשת שמואל, שתי מקורות בתנ"ך, אחד בספר יחזקאל, אחד בספר שמואל, שאהרון הכהן הוא נביא. אז למה דוחקים את רגלי אהרון, ומי שנהיה עכשיו המנהיג זה משה רבינו, למה לא טוב אהרון להיות מנהיג? זאת שאלתו של משה, והקדוש ברוך הוא אומר לו תשובה. זרוק את המטה, יהפוך לנחש. אחרי שהוא נהפך לנחש, משה בורח, צריך להבין למה הוא ברח מהנחש הזה, אבל הוא ברח. הוא ברח מהנחש, קודם כל הוא אומר, תיגש אליו ותאחוז לו בזנב. משה מחזיק לו בזנב וזה הופך להיות מטה. אומר הנציב מוולוז'ין, יש לך נחש ביד. אז אם נגיד שזה הנחש, החוט הזה, נגיד שהוא הנחש, הראש שלו על הרצפה, וכאן הזנב שלו. הוא אומר, תחזיק אותו בזנב, הוא אוחז אותו בזנב. באותו רגע שהוא אוחז אותו לזנב, אז החלק הזה נהיה הראש של המטה. והראש של הנחש מה נהיה? הזנב של המטה. הפלגומי הזה שנמצא למטה, זה הראש שלו. מה נהיה הראש? הראש של המטה נהיה הזנב שלו. שואל הנציב, הוא אומר, למה הקדוש ברוך הוא לא אומר לו, תפוס אותו בראש? אם כבר מטה, שיהיה הרבי ששתקני. שיהיה ראש יפה, מסוגנן, כמו ראש הנחש בהתחלה. נעשה לך אותו סידור יפה, והחלק האחרון יהיה עם שפיצים. למה לקחת את המטה ולתפוס לו את הזנב, ומזה יהיה המטה בצורה כזאת, שהזנב של המטה הוא יהיה הראש? אומר הנציב, זאת הייתה התשובה כשבני ישראל ישאלו אותך. ישאלו אותך שאלה, משה רבינו, איך אתה דוחק את רגלי אחיך שהוא היה הראש, ואתה היית זנב? פתאום הזנב הופך להיות ראש? אומר להם הקדוש ברוך הוא, תחזיק בזנב ותראה להם שאני רוצה שהזנב יהפוך לראש. זה מענה לתשובה שהם ישאלו אותך, איך זנב הופך להיות ראש? איך אתה בתור זנב של אח שלך פתאום הופך להיות המנהיג? אחוז בזנב ואז יתהפך בחזרה. תראה להם שאני רוצה, אז ראש של שואלים הופך להיות ראש, זנב של שואלים הופך להיות ראש של הריות. שאלה מספר אחת, קיבלו תשובה. אומר משה, ריבונו של עולם, ישאלו עוד שאלה.
שאלה מספר 2 ישאלו אותי, משה רבינו, איפה היית 60 שנה? הגיד להם, הייתי בקוש, הייתי במדיין, הייתי בכלא 10 שנים, שהשבר שלי שם אותי בכלא כהקדמה לקראת הנישואים. ספר להם את כל הסיפור. יופי, ויגידו לי, תגיד משה, למה אתה גודל במדיין ובקוש? למה לא באת אלינו חזרה? היית גודל איתנו ביחד, איך יכול לצמוח מנהיג של עם ישראל שהוא נמצא בקוש, שהוא נמצא במדיין? למה הוא לא נמצא איתנו? זו שאלה מספר 2 שאומר משה לקדוש הוא. הם ישאלו אותי, מה אני אומר להם? תגיד להם שכשאני רוצה להביא על מישהו צרת, אני יכול להגיד לך, תוריד את היד, היא תהפך להיות מצורת. תרים, תהיה לבנה. למה אמרתי לך להכניס אותה לבית הסתרים? כי כשאני רוצה להפוך לעשות נס, ואני רוצה לגדל מישהו, אני עושה את זה בסתר. תגיד להם, כשאני רוצה לעשות דבר מסוים, אני רוצה להצמיח מנהיג, המנהיג לא צומח עם הקהל ביחד. הוא צומח באופן נפרד, שם אני מגדל אותו. התשובה, הכנס ידך אל חיקך. תראה להם ששם, בתוך מעמקי החיך, שם אני מוציא, שם, בתוך בית השכי, משם אני מוציא את הנס. ניסים לא נעשים בנגלה, אנחנו לא עושים ניסים גלויים. לכן כשרציתי לגדל מנהיג, שמתי את המנהיג הזה במדיין, שמתי אותו בקוש. שם הוא גודל, כי זה רצוני בצורה הזאת ובדרך הזאת לגדל את המנהיג הבא. ולכן אין לזה קשר לפקוד פקדתי. פקוד פקדתי זה סוד הגאולה. שני האותות האלה של הנחש והצרת היו מענה לשתי שאלות מקדימות ששאלו בני ישראל את משה רבינו, הוא קיבל תשובה והוא ענה לעם ישראל. לאחר שהוא עשה את האותות האלה, באו לספר לסרח בת אשר הוא עשה אותות. אמרה, אין בהם ממש. זה לא קשור לגאולה. הגאולה זה רק פקוד פקדתי. מה כל מה שנעשה קודם? כל מה שנעשה קודם זה רק הקדמה כדי לענות על שתי שאלות שישאלו את משה רבינו מיד עם בו. דברים נפלאים של הנציב מוולוז'ין, ונוכל בעזרת השם ללכת לשלב הבא. הבאר משה מאוז'רוב. גם הוא עומד על עניין המטה של משה, והפיכתו של המטה לנחש וחזירתו להיות מטה. אומר הבאר משה מאוז'רוב, מטה פירוש הדבר משענת. אדם נשען על מטה. כתוב פסוק בפרשת משפטים, אם יקום והתהלך בחוץ על משענתו ונקרא המכה. המשענת של בן אדם, איתו הוא הולך, על זה הוא נשען, בשעת צרה, אז מילא הוא הולך עם זה. ישנה הגמרא במסכת כתובות דף סמר דלת, אומרת הגמרא, באינן חוטרה לידה, אומר שם הרשי, רוצה אני שיהיה לי בן שיחזיק אותי בסקנותי, וישען עליו. כל אבא רוצה שיהיה לו בן, שבשעה שהוא יהיה זקן, הוא ישען עליו. זה באינן חוטרה לידה. אומר הבאר משה מאוז'רוב, דבר נפלא. עם ישראל עומד לצאת, ממצרים. הקדוש ברוך הוא רוצה להעביר מסר באמצעות משה רבינו לעם ישראל. רבותיי, אל תפתחו בשום דבר חוץ מהבורא יתברך. אין לנו על מי להישען אלא על אבינו שבשמיים. בני אדם בוטחים, יש להם משענת של קנה רצוץ. אחד בוטח בילדים שלו, השני בוטח בבנק, הרביעי בוטח בביזנס, כל אחד בוטח במשהו. אומר הקדוש ברוך הוא למוישה רבינו, תגיד להם שאותו משענת שאתה כל כך בוטח בה, כשבאה הצרה היא הופכת להיות הנחש. פתאום כל זה שבטחת בו בורח ממך, הוא הופך לנחש. ואדרבה, לפעמים מה שחשבת שהוא הנחש, הוא נהיה המטה. אומר הבאר משה, בוא ניתן לך כמה דוגמאות. יוסף הצדיק היה בטוח שאף אחד מהאחים לא ייגע בו. מה זה לא ייגע בו? הוא הבן זקונים מולו ועשה לו קטונת פסים. מי יעיד לגעת בבן האהוב של יעקב אבינו? הראיה שהוא לא פחד, בשעה שיעקב אבינו אומר לו, לך נראה שלום אחיך ושלום הצאן והשיבני דבר, אם יוסף היה פוחד, הוא היה אומר לאבא שלו, אבא, אותי אתה שולח אל העשרה האחים האלה? אתה יודע כמה הם מקנים בי, כמה הם שונאים אותי? ויוסף, עם כל זה שהוא ידע שמקנים בו ושונאים אותו, אמר, הם לא יעיזו לגעת בי. למה? יעקב אבינו, הם לא יעשו לו כזה דבר. והם יודעים שאני הבן האהוב שלו. אומר הבאר משה, דווקא המשענת הזאת הייתה לו לרועץ. זה שהוא היה בטוח, אף אחד לא ייגע בי, זה הייתה לו לרועץ. אומר הבאר משה, בוא ותראה. יוסף יושב בכלא 10 שנים.
יושב 10 שנים, פתאום שר המשקים חולם חלום. יוסף אומר לו, בעוד 3 ימים וישיבך על קניך, ואתה חוזר בחזרה להשקות את פרעה כאשר היית משקהו. אם זכרתני וזכרתני והוצאתני מן הבית הזה, כי גנוב גונבתי מארץ עבריים, וגם סתם צב אותי בבור. יושב בכלא ואומר, עוד 3 ימים יהיה מסיבה, הוא יחזיר אותו בחזרה, והוא יחזור בחזרה להשקות אותו, בעזרת השם בבוקר על הקפה הוא הבטיח לי, איכשהו חוזר ביום הראשון על הקפה, הוא מדבר איתו עליי. אז ייקח 2-3 עד שיהיה ועדה שחרורים, וזה יהיה בסדר. אומר הבר משה מאוז'רוב, דווקא המשענת הזאת של שר המשקים, הייתה לו לרועץ. הוא לא זכר אותו וישכחהו, והוא נשאר עוד 2. אומר הבר משה, בוא ותראה איך הנחש הופך לך למשענת. משה רבנו את זירה כל הבן הילוד האור התשליחו. משה רבנו נולד בחודש השביעי. נולד בחודש השביעי, יש מחלוקת עם שישי או שביעי, ניקח שביעי, שורו לו 3 חודשים עד סוף התשיעי. מגדלים אותו בבית, ותצפנהו 3 ירחים. מסתיים השיעי, יודעים במשפחת משה רבנו, יודעים אמרם ויוחבת, עוד מעט תבוא יחידת הביקורת של מצרים. מה עושים? בונים תיבה ומכניסים את משה בתיבה, שמים אותו ביאור. מה הסיכוי של משה רבנו לנצל ביאור? סיכוי אפסי. או שיבוא תנין יאכל אותו, או שיבוא איזה מצרי ויביע אותו. אז בשביל מה אתם שמים אותו ביאור? זה ההשתדלות המינימלית שיש לעשות, אין משהו יותר מזה. זה מה שיש לעשות, זה מה שעושים. מרים ניצבת מרחוק לדעה מה יעשה לו. פתאום רואים כרכרה של מלך מצרים. רק זה מה שעוד היה חסר להם. כרכרה של מלך מצרים, וברוך השם היאור הוא לא קטן. איפה היא יורדת לרחוץ? בדיוק בחוף הנפרד. בדיוק. תיקח עוד כמה מטר, פה. מרים מרימה ידיים על הראש. ריבונה דכולי עלמא, כרכרה עוד כמה מטר, בדיוק לידך שלי. יורדת מתיה בת פרעה לרחוץ, והיא שומעת ילד בוכה. משה, זה הזמן לבכות בחייך. שתחשוב שזה קרטון צהב, תעזוב את זה. עכשיו הוא בוכה בדיוק. בוכה, והיא מושכת, משיטה את ידה, מתארכת ליד, והיא מושכת את משה אליה. מרגיעה, וכל המשרתים שאומרים, כל המשרתות שאומרים, מה, אבא שלך גזר את הגזרה ואת הולכת להציל אותו? כן. היא הולכת להציל, מביאה מניקות, מנסה להניק אותו. אף אחד לא רוצה, משה לא רוצה לנוק מאף אחד, ומביאים את האמא שלו. האמא שלו מניקה אותו בתשלום. עוד מקבלת כסף על ההנקה. משלמים לה את זה, וברוך השם הוא גודל בבית של פרעה. בבית של פרעה הוא גודל לו מהר בן עזרא. פרעה בן פורת יוסף נותן לו גרבר. הוא מאכיל אותו. הוא יוצא איתו עם העגלה בארמון, עושה לו נה נה נה, סבא. זה הנכד של בתיה. הוא הולך ככה עם העגלה ומטייל איתו בארמון. בארמון של פרעה גודל מושיען של ישראל שעתיד להכניס את פרעה לתוך המים. איך זה יכול להיות? אומר הבר משה, כי הנחש הופך להיות מטה. דווקא הנחש, בתיה בת פרעה, שהיא הבת של הקוברה. כי פרעה כתוב בהפטרה, קוראים לו התנין הגדול, לי יאורי ואני עשיתיני. מגיע הנחש צפה, מוציא את משה רבינו ומגדל אותו. ללמד אותך שלא המטה הוא המשענת ולא הנחש הוא המשענת. כשהקדוש ברוך הוא רוצה, המטה הוא מתמוטט, כשהקדוש ברוך הוא רוצה, הנחש הוא המושיע. זה האות שהקדוש ברוך הוא רצה להראות למשה רבינו עם המטה. אומר הבר משה מאוז'רוב, בוא תראה עוד דוגמה. גמרא במסכת תענית. מספרת הגמרא שהייתה גזרה על עם ישראל. נחום איש גמזו נשלח להשיע את עם ישראל מגזרת רומא. הוא הולך להציל את עם ישראל מגזרת רומא, נותנים לו ארגז גדול, מלא יהלומים, כסף. הוא מגיע אל קיסר רומא, בדרך הוא עוצר בבית מלון, לישון לילת לילה, סוחב למעלה ארגז, שם אותו מתחת למיטה, אלה הפקידים בדלפק של המלון רואים שהוא סוחב ארגז, אנחנו משגם זו עם אריזה יפה, תשורה לקיסר, מביאים שמה שאין שמה עוגה. כנראה שיש שמה דברים טובים. נתנו לנחום איש גמזו לישון טוב, שחבו את הארגז החוצה, הוציאו את כל התכשיטים החוצה, גמרו להוציא את התכשיטים, שמו לו במקום זה חול. חול! שמים לו חול, אורזים לו את זה בחזרה, שמים לו את זה מתחת למיטה. נחום איש גמזו יוצא לקיסר, הוא אפילו לא יודע שיש לו שם חול. הוא מגיע בפני הקיסר, סוחב למעלה, עולה למפגש,
מגיע למפגש, הוא בטוח איך הוא יפתח במפורת יוסף, הוא ראה איזה תכשיטים יש שם. הוא אמר, רק יראה את זה, הסתמו עיניו. פותחים את הארגז, ארגז חול. הקיסר מסתכל, אומר, מה, הפכת אותי לתינוק בגן? מה הבאת לי ארגז חול? שולח הקדוש ברוך את אליה הנביא בדמות אחד מהקיסרים, מאחד מאנשי רומא. מגיע אליהו הנביא, אומר לו, תשמע, מה אתה חושב? היהודים שאומרים לך, חול! זה מאותו חול שאברהם אבינו זרק על המלכים, שהחול נהפך לחרבות והקש נהפך לחיצים. כן, הוא אומר, יכול להיות, בוא ננסה, מה יכול להיות? בינתיים מה הוא פה, בוא נראה. בבקשה, תיגשו ללבנון, יש שם, איך קוראים לו? נסראללה? ותזרו קצת חול, איזה חופן אחת של חול, בוא נראה מה זה עושה. טק, זורקים את זה, פח, הכל מתפוצץ בצד השני. ממש אוטומטית, כמו טומהוק, לתוך כל המרכזים שלהם. וואו! לא יאומן מה הביא נחום משגמזו. בטח, אני מבטא לכם את הגזרה, אומר לו הקיסר. תוציאו כל החול, שימו את זה בקור בדימונה. צריך לשמור את זה, זה מעצמה גרעינית. שימו את זה בצד. שומרים את החול בצד, ממלאים לו לנחום משגמזו, ילומים, הכל בחזרה. נחום משגמזו חוזר הביתה, הוא צריך לישון, הוא הולך לישון במלון, סוחב למעלה. אתה עוד חי, הם שואלים אותו. איך? הוא אומר, רק תשאלו, מישהו שם לי חול מאברהם אבינו? זה יורד טילים מעצמה גרעינית. אומר ההוא מהמלון, אומר לבעל הבית, אומר, אתה יודע שאנחנו יושבים על מכרה זהב? לקחתי לו חול פה מתחת למלון. בוא נפרק המלון, ניקח הכל החול, נמכור את זה למלך. נהיה יצואני מספר אחד של נשק בעולם. אנחנו פשוט מעצמה גרעינית, יושבים על מרכז של בומבות. בוא נפוצץ המלון. מורידים המלון, מאמיסים הכל, יוצאים למלך, יוצאים לקיסר. מגיעים כרכרות עם חול. שואל, מה קרה? מי אתם? אתם מצורי ובניו? מה זה החול הזה? לא, תגיד למלך, זה מאותו חול של היהודי משבוע שעבר. מכניסים אותם למלך, אומר, מה זה? אומר, הביא לך משבוע שעבר החול, זה החול הזה, זה החול של אברהם אבינו שיורה טילים. בוא נבדוק. זורקים את החול, כולו נופל על הרצפה. מה תגידו, אתם עושים צחוק? הוריד להם את הראש. יופי. עד כאן דברי הגמרא. שואל הבאר משה מאושרו, בוא תחשוב רגע. נחום משגמזו עולה עם הארגז, מגיע עם הארגז לקיסר, שם את זה על השולחן. הוא בטוח שברגע שהקיסר יראה את החבילה של התכשיטים, הוא ינמס. כאלה בוכתות של כסף, יהלומים. משהו, איך אומר רב נוניצחק, בוכתה שוכתה ויחתה. הוא רואה כאלה בוכתות, הוא מיד ינמס, יגיד, משחרר אתכם מיד. פתאום הוא רואה, פותחים את הארגז, נהיה לו חול, חול בעיניים. חול, השם ישמור, אבל הוא נחום משגמזו, אומר גמזו לטובה. לוקחים את החול, זורקים, מתברר לו שהחול הזה זה הישועה. אומר הבאר משה מיושר, אומנו, אז מה הישועה? האבנים טובות ומרגליות שהיו לך מטה ומשענת, או החול שהוא הנחש נהיה לך משענת? מהו הישועה? הישועה לא באה ממה שאתה חושב שהישועה, מארגז עם התכשיטים. את התכשיטים האלה כבר לקחו ממך, שמו לך נחשים בתוך הארגז, ומתוך הנחשים האלה צומחת לך ישועה, ללמד את האדם שלא הקנה, לא המטה שלו, מה שהוא חושב שזה המטה, זה מטה. אדרבה, מה שהוא חושב שזה נחש, זה בשבילו המטה. אומר הקדוש ברוך הוא למוישה רבנו, לפני שאתה מוציא אותם, תזרוק להם את הנחש, את המטה על הרצפה, כל מה שהם בטחו עד עכשיו, בטחו בזה, בטחו בזה, הכל תזרוק על הרצפה, הכל זה נחש. דווקא הנחש, מה שאתה חושב שזה רע לך, זה המשענת. ללמד אותך שאין לנו על מי להישען, אלא על אבינו שבשמיים. לשונו של הבאר משה מאושרו. רבותיי, אם אלה פני הדברים, נוכל להתקדם קצת עם המטה. בשעה שהקדוש ברוך הוא אומר למשה רבינו, והיה אם לא האמינו לכל האות הראשון, והאמינו לכל האות האחרון. שואל הילקוט שמעוני, אות קע"א, למה המילה כל מופיעה כאן? היה אפשר לומר אותו דבר בלי זה. והיה אם לא האמינו לאות הראשון, והאמינו לאות האחרון, מה זה קשור לכל? אומר המדרש חידוש גדול, בשעה שמשה רבינו הגיע עם המטה לעם ישראל, היה המטה מדבר בפניהם. אמר ריש לקיש,
היה המטה מדבר בפני עם ישראל ואומר, אם משה הייתי במדיין ונהפכתי לנחש, ואחר מכן נעשיתי מטה. ואף ידו של משה רבינו מרימה קולה ואומרת, טהורה הייתי, נתמתי וחזרתי ונתהרתי. אם לא האמינו לכל האות הראשון, המטה דיבר, והאמינו לכל האות האחרון, הקול האחרון זה היד של משה רבינו. זאת אומרת שהמטה הזה לא היה סתם מטה, זה לא סתם מטה, זה מטה שמדבר. באים חז"ל ואומרים לנו, המטה הזה קוראים לו בשם מטה האלוקים. פעם אחת הוא נקרא בשם הזה פרשת שבוע שעבר, ופעם אחת הוא יקרא בעזרת השם בעוד שלושה שבועות כשנקרא פרשת בשלח. בשעה שמשה רבינו חוזר ממדיין חזרה למצרים, אומרת התורה, ויקח משה את אשתו ואת בניו, וירכיבם על החמור, וישב ארצה מצרים, ויקח משה את מטה האלוקים בידו. זה מופיע שוב בפרשת בשלח. פרשת בשלח, בשעה שמשה רבינו מצווה על יהושע בן נון, בחר לנו אנשים, וצא יילחם בעמלק, בעמלק, מחר אנוכי ניצב על ראש הגבעה, ומטה האלוקים בידי. זה מטה שנקרא מטה האלוקי, והמדרש עצמו, שם בפרשת בשלח, שואל, פעם הוא נקרא מטה משה, פעם הוא נקרא מטה אהרון, ופעם הוא נקרא מטה האלוקים. מה פירוש הדבר מטה האלוקים? מה זה מטה האלוקים? אומר המדרש תנחומה בפרשת השבוע שלנו, פרשת וירא. הקדוש ברוך הוא נקרא בשם מלך הכבוד. מה פירוש הדבר מלך הכבוד? זה המלך שנותן כבוד, לכן הוא נקרא מלך הכבוד. בואו ראה, אומר המדרש, הקדוש ברוך הוא, מלך בשר ודם, לעולם לא ייתן לבן אדם לשבת על כיסאו, לעולם לא ייתן לבן אדם לשבת על סוסו, ולעולם לא יפקיד בן אדם בידי בן אדם את שרביטו. כל הרעיון שהיה להמן הרשע, אומר לו, יתה ייקחו את הלבוש ואת הסוס וירכיבו אותו ברחוב העיר. מה היה הרעיון? אני אשב על הסוס של המלך, אז יחשבו שאני המלך. זה הרעיון שלו. אומר לו, מהר קח את המלך וסוס ועשה כלא מרדכי יהודי. מלך לא נותן סתם כך את הסוס שלו לרכב. אומר המדרש, בוא ותראה, הקדוש ברוך הוא שהוא מלך הכבוד נותן רשות לשבת על הכיסא שלו. אומר הנביא, וישב שלמה על כיסא השם למלך. הוא ישב על כיסא השם למלך, הקדוש ברוך הוא אפשר לו לשבת על כיסא השם. אליהו הנביא רוכב על סוסו של המלך. מה הסוס של המלך? סופה וסערה, שנאמר השם בסופה ובסערה דרכו. הוא כתיב באליהו, ויעל אליהו בסערה השמיימה. מלך בשר ודם, אין משתמשים בשרביטו. והקדוש ברוך הוא מסר את שרביטו למשה, שנאמר, ויקח משה את מטה האלוקים בידי. השרביט הזה, המטה הזה, היה שרביטו של מלך, זה היה שרביט של הקדוש ברוך הוא. ואנחנו רוצים להבין מה התפקיד של השרביט הזה, וכדי להבין מה התפקיד של השרביט, נתחיל בעזרת השם עכשיו את פרשת השבוע. פרשת השבוע, פרשת וארא, יש בנו שבע מכות מתוך עשרת המכות. הפרשה מתחילה במפגש הראשון שנפגש, לא המפגש הראשון, זה מפגש נוסף, אבל זה המפגש הראשון שבו עושים משה ואהרון אות בפני פרעה. הקדוש ברוך הוא אמר למשה רבינו, תדע לך, כשתבוא לפרעה הוא יבקש אות. אומר המדרש, ובצדק הוא מבקש אות. אתה בא, אתה אומר לו, שלח את בני ישראל, ומה פתאום שישלח? הוא יבקש אות, ואתה באמת תעשה בפניו אות. הנה, כי ידבר עליכם פרעה לאמור, תנו לכם מופת. אומר המדרש, מה זה תנו לכם מופת? הוא יבקש מופת, ובדין הוא מבקש, ובצדק. גם עם ישראל, כשבאת להגיד אני הגואל, אמרו, תראה סימן, גם פרעה רוצה. מה תעשו? ואמרת אל אהרון, קח את מתך ואשלך לפני פרעה, יהי לתנין. כך היה. ויבוא משה ואהרון אל פרעה, ויעשו כן, כאשר ציווה השם, וישלך אהרון את מטהו לפני פרעה, ולפני עבדיו, ויהי לתנין. ויקרא גם פרעה לחרטומים ולמכשפים, ויעשו גם הם חרטומי מצרים בלטיהם. חז"ל אומרים שפרעה פרץ בצחוק. פרעה צחק. מה אתה עושה? מה, לוקח מטה הופך לתנין? קרא לכל הילדים, בני 4 ו-5, ובואו, כל אחד יביא מקל. כל הילדים במצרים שמו את המטות והפך להיות תנין.
זה דוגמה. זה דוגמה. זה דוגמה. אם תן מופע. מה אתה מביא? דבר שכל אחד, חזל אומרים, אפילו פרק פרו קרא לאשתו, ואשתו גם עשתה את זה. אני לא יודע מה החידוש, כנראה הייתה כזאת תפוקה, שהיה צריך, חזל אומרים, שמה, אפילו היא הצליחה לעשות את זה. חזל אומרים, קרא לאשתו, וגם היא עשתה את זה. טוב. כל אחד קורא את הדבר הזה שאת עצמו שאלה, ולא נתעסק עם זה עכשיו. אבל סתם כדי שמי שרוצה ללמוד את הפרשייה לעומק, ישאל את עצמו את השאלה הזאת מיד. השאלה המתבקשת היא, שהקדוש ברוך הוא רוצה להראות למשה עוד, לפרו עוד, הוא לוקח דבר שכל ילד במצרים יודע לעשות? זה הדבר? אתה רוצה להראות שהקדוש ברוך הוא שלח, אז מה עושים כדי להראות שהקדוש ברוך הוא שלח? נותנים מכה אחת כזאת, שהפתק, כמו בהאיטי, שהוא רועד לו כל הבית. זאת אומרת, אתה רואה את זה, עוד פעם אחת אתה נכנס בתוכו, לא יוצא משם. כך מתה זרוקי לתנין. אומר פרו, חבר'ה, תקראו לי לגן של ציפורה. תביאו את הילדים. כל אחד מביא, מתה זורק נהיה לתנין. זה מה שאתה עושה? תן מופע כמו שצריך. זו שאלה לא שלי, שאלה מגיד מדובנה. רק הוא שואל את השאלה יותר קשה. הוא שואל את השאלה, אומרים לטבח, תשמע, רוצים לקחת אותך לבית מלון הילטון, להיות שף, אתה תהיה השף של הילטון. רוצים שתיתן ארוחה, ארוחה. באים, יושבים שם שלושת המומחים של הילטון מכל העולם, באים לראות את השף החדש, הוא מביא לכל אחד פיטה עם חביתה. מה שהוא אומר, זה חביתה דלת קלוריות, מביצים שאכלו רק לחם חום. מיוחד מאוד. שזה הבאת אותנו מלונדון, מארצות הברית, שלאכול חביתה. אם אתה נותן מופע, תן, איך אומרים, ארוחת גורמה קוראים לזה. נכון? לא יודע מה זה, אבל קוראים לזה ארוחת גורמה. זה וזה גורם, זה גורמה, לא יודע מה. קיצור, ארוחה, ארוחה. מה אתה נותן? פיתה אתה נותן. כל ילד יודע לעשות את זה, אם אמא שלו מרשה לו להדליק את הגז. אז מה הסיפור הגדול? מה הקדוש ברוך אומר למשה? יבקש עוד, שים מטה, יהפוך לתנין. ריבונו של עולם, אתה רוצה להראות עוד? תן מכה כמו שצריך. תן לו איזה הקשה אחת כזאת מנחש ברגל, שהוא ירוץ אחרי זה. תן איזה משהו, להפוך לתנין. זו שאלה של המגיד דובנה, שאלה מצוינת, שכדאי להתעסק איתה פעם. הקדוש ברוך הוא יעזור עוד, בעזרת השם נגיע לזה. בכל אופן, זאת השאלה. משה רבינו עושה את האות, ובאים כל הילדים, עושים את אותו מופע, כולם עושים את זה. הולך מתה משה רבינו, מתה אהרון, והוא חוזר להיות מתה, ובולע המתה של אהרון, בולע את כל המתות. זה כבר נס. זה כבר נס, אומרים חזל, לא סתם נס, נס בתוך נס. המקלות שהם הפכו לתנינים, אומרים חזל, זה היה תנינים מתים. התנין שעשה אהרון היה תנין חי. אבל אם תנין חי בולע תנינים, זה לא נס, כי דרך נחש בולע נחש. אבל זה שהמטה, אותו מטה חזר להיות מטה, ובתור מטה הוא אכל את המטות, זה נס גדול. והנס היותר גדול, אומר המדרש, לא רק שהוא אכל אותם, הוא גם לא התאווה. בדרך כלל בן אדם שאוכל, אז הוא מתאווה. הוא אוכל הרבה מטות, הוא משמין הרבה. המטה של אהרון נשאר דק. נשאר דק, לא התאווה בשום דבר, אז היה כאן נס בתוך נס. כתוב במדרש שפרעה ראה את הסיום של הדבר הזה, הוא התחיל לפחד. אמר פרו, אם אומר משה לאהרון, אחרי זה אהרון אומר כך, הוא מחזיר את המטה, את התותנים להיות מטה, והמטה הזה בולע את כל המטות כולם, כמו שואב אבק. אם הוא הולך בולע את כולם, חדל אומרים, קרונות של מקלות היה שם. הוא בולע את כולם ונשאר דק. אומר פרו, מה אני עושה אם יום אחד אומר עכשיו משה למטה, תאכל אותו, והוא אוכל אותי, כאן פרו התחיל לפחד. חזל אומרים, כשהוא ראה את התנין פעם ראשונה, הוא נשאר רגוע. כשהוא ראה שהמטה מתחיל לשאוף כמו שואב אבק, אמר פרו, ייזהר, הוא עוד יכול להגיד, תשאב אותו ואז אני בתוכו. ואף אחד לא יודע איפה אני. כאן פרו התחיל לפחד. טוב, אז כאן יש לנו תשובה שזה לא בדיוק פיתה עם ביצה, זה קצת יותר, זה כבר גורמה. זה כבר, יש פה איזה דבר מיוחד. טוב, בפעם זה נגמר כאן, מתחילים המכות. מתחיל מכה דם בצפרדיה וכינים, שלוש מכות שעשה אותם אהרון הכהן. למה אהרון הכהן? אומרים חז"ל, אהרון הכהן עשה את זה כי משה רבנו לא יכל להכות את היאור,
משה רבינו לא יכל להכות את הקרקע, כי הקרקע עשתה לו חסד, היור עשה חסד, ולכן הוא לא הכרת אותו, עשה להם הכרת אותו. אז אהרון מכה עם מטה משה, גם דם, גם צפרדע, גם קינים. שלוש מכות עשה אותה משה רבינו עם המטה, אחת רק נמצאת בפרשה שלנו. מכת ברד, מכת חושר ובכורות, זה בעזרת השם שבת הבאה, מכת חושר ובכורות. הקדוש ברוך הוא עשה שלוש מכות. הרוב דבר ובכורות על ידי הקדוש ברוך הוא. שכין על ידי כולם. כמדומני ששנה שעברה דיברנו על זה, אני לא רוצה להאריך בזה, כך אני זוכר שדיברנו על זה והרחבנו את זה, למה כל אחד עשה שלוש, מה המיוחד של כל אחד ואחד, עד כמה שזכור לי דיברנו, אבל כאן יש כנראה מומחים יותר מה דיברתי, מה לא דיברתי. אבל מי שירצה יעיין שם המדרש, גם על ידי מוישה, גם כל המפרשים כולם מסבירים את החלוקה הזאת, עיקר החלוקה ששלושת המכות של הוצאת הנפש נתונה בידי הקדוש ברוך הוא. ולכן הרוב דבר בכורות, אלה היו המכות שהרגו אנשים, נתנו רק הקדוש ברוך הוא עשה את זה. טוב. אם ככה, בפרשה שלנו יש שלוש מכות על ידי אהרון, מכה אחת על ידי משה שעשה אותה באמצעות המטה. המטה לא נגמר כאן. בפרשת שבוע הבא, פרשת בו, יש לנו שתי מכות שעשה משה רבינו, חושך והרבה על ידי המטה. זה בו. בפרשת בשלח שוב מופיע המטה. הפעם שלוש פעמים. פעם ראשונה אומר הקדוש ברוך הוא למשה רבינו, ואתה הרם את מתך ונטה ידך על הים ובקהו. אנחנו מבינים שהקדוש ברוך הוא אמר לו להרים את המטה ולתת מכה על הים ולבקוע אותו. אומר המדרש בדיוק להפך. אמר לו הקדוש ברוך הוא למשה, קח את המטה ושים אותו בצד. הרם מלשון הפרש, כמו להרים תרומה. להרים תרומה פה דבר להפריש תרומה. אומר הקדוש ברוך הוא למשה, את המטה הזה שים בצד, אל תיגע בו עכשיו. למה? במדרש מופיע נוסח אחד, ואני רוצה ברשותכם להקריא את פירוש הראש על התורה. שמעתי מאבי מורי, עליו השלום, שקריאת ים סוף לא נעשתה במטה, לפי שהיו מליבים ומליגים על משה, מלאך השם צבקות. והיו אומרים, מה כוחו, מה טיבו של משה? מה משה רבינו? מה הכוח שלו? משה רבינו, כל הכוח שלו זה המטה. אם כל הכוח שלו הוא המטה, אפשר פשוט מאוד לתת את המטה שלו, לתת אותו למישהו אחר. מה העניין הזה שדווקא... זה בסדר, בסדר. תודה. בכל אופן, מה העניין הזה שדווקא באמצעות המטה, עם ישראל אמר, אם כל הכוח שלו הוא במטה, אפשר לתת את זה גם לילד בן חמש, לא צריך אותו. אומר הקדוש ברוך הוא, אם ככה, ראה הקדוש ברוך הוא והשקיף כלקנה יושב בשמיים, וציווה למשה עבדו ואמר, הרם את מתך, פירושו הפרישהו ממך, לשון תרומה, ונטה את ידך על הים ופקהו, עם היד. אומר הראש, וכן עשה משה. כיוון שראו שהוא עושה את האות של בקיעת המים באמצעות ידו, ויאמינו בשם ובמשה עבדו. אז התחילו להבין, כי כולם אמרו, משה רבינו, כל הכוח שלו זה המטה. כיוון שראו שהמטה זה רק החטים זה, אז התחילו להאמין בשם ובמשה עבדו. אם כך, הפרשת בשלח מופיע פעם אחת קריאת ים סוף. פעם שנייה, עם ישראל מגיע לרפידים, ולא היה מים לשתות. כל העם בא למשה רבינו ומתחיל לצעוק על משה ואומר למשה, למה זה ליטנו ממצרים? להמית אותי ואת בניי ואת מקניי בצמא. ויצעק משה אל השם לאמור, מה אעשה לעם הזה? עוד מעט הושכלוני. ויאמר השם אל משה, עבור לפני העם וקח מאיתך מזקני ישראל ומתך אשר הכית בו את היאור קח בידיך והלכת. שואלים חז"ל, ומתך אשר הכית בו את היאור? משה רבינו לא הכה. לא, הוא אהרון היכה, הוא לא היכה משום הכרת הטוב. מה הקדוש ברוך אומר לו, מתך אשר הכית בו את היאור? אומרים חז"ל בגמרא במסכת סנהדרין דף צדיק ט', אמר רבה אבהו, כל המעשה את חברו לדבר מצווה, עליו הכתוב ועלה כאילו עשה. היות ואהרון עשה את זה, ובגלל שמשה רבינו אמר לו לעשות, אז זה מעלה עליו הכתוב כאילו הוא עשה. הראיה שקוראים לזה את המטה אשר הכית בו את היאור. הקדוש ברוך הוא מייחס את ההכאה למשה רבינו. רבותיי, העניין הזה של המטה לא נגמר בבשלח בנושא הזה, הוא ממשיך בעוד מקום אחד, במלחמת עמלק. ויבוא עמלק וילחם עם ישראל ברפידים, ויאמר משה אל יהושע,
בחר לנו אנשים, וצא ילחם בעמלק, מחר אנוכי ניצב על ראש הגבעה, ומטה האלוקים בידי. שואל המדרש, מה פירוש דבר ומטה האלוקים בידי? אמר לי, אמר משה ליהושע, מטה זה יהיה בידי, שאמר המקום יהיה בידך לעולם, כמו שנאמר, ואת המטה הזה תיקח בידיך אשר תעשה בו את האותות. לכאורה ממשמעות המדרש משמע, שיהושע ביקש את המטה ממוישה רבינו. הוא אמר לו, אתה שולח אותי להילחם, תן לי את המטה. אמר לו משה, בשום פנים באופן. הקדוש ברוך הוא אמר, את המטה הזה תיקח בידיך, אני לא עוזב אותו מהידיים שלי. שואל המדרש שם בשלח, למה פעם אחת קוראים לזה מטה אלוקים, פעם מטה משה, פעם מטה אהרון? אומר המדרש, כשאהרון עשה איתו את המטות, הוא נקרא מטה אהרון. כשמשה עשה את האותות, נקרא מטה משה. והקדוש ברוך הוא זה מטה אלוקים. כך אומר המדרש רבה על הפסוק הזה. לכאורה, כאן מסתיימים העניין של המטות בפרשת שמות, בספר שמות, וזה נכון. אבל המטה חוזר על עצמו בחומש במדבר פעמיים נוספות. בחומש במדבר מופיע שוב המטה דווקא בפרשת קורח. בפרשת קורח מופיע המטה פעם נוספת, כאשר קורח ועדתו חולקים על משה רבינו, והקדוש ברוך הוא פותח את האדמה ובולע את קורח ועדתו. לאחר שקורח ועדתו נבלעים באדמה, חוץ מזה מתים 14,700 במגיפה, אומר הקדוש ברוך הוא למשה, אתה רוצה להשקיט את האש, שיפסיקו לבואו ויגידו שהוא לקח את התפקיד לבד, אהרון הכהן, בואו נעשה פתרון מאוד פשוט. כל אחד יביא מטה, נניח את המטות בו אל העדות, והיה המטה אשר יפרח, זה יהיה עדות שהקדוש ברוך הוא בחר בו. ועד באותו רגע לא יהיה יותר תלונות על עם ישראל, גמרנו, בסדר. משה רבינו מצווה את כולם להביא מטות ולכתוב על המטות את השם. מאיפה הביאו מטות? כשאתה קורא את הפסוק כפשוטו, אתה מבין שכל אחד מהשבטים הביא מטה מהבית וכתב עליו, ראובן, שמעון, לוי, כל אחד כתב שם. כתוב במדרש רבה שמשה רבינו לקח קורה וחילק את הקורה ל-12 חלקים. אומר המדרש למה? שאם היו נותנים לכל אחד להביא קורה, היו אומרים, משה בחר לארון את הקורה, הוא יודע איזה קורה יש לה עדיין לחלוחית, הוא יודע מה יודע להוציא פרחים תוך 12 שעות, ולכן הוא בחר לו את המטה הזה. אמר משה, אני אקח אותה קורה לכולם, נחלוק אותה ל-12 חלקים, כל אחד יקבל לכתוב את השם, נכניס אותם בפנינו. עד כאן דברי המדרש. מה המחזור ויטרי בפרקי אבות, ואומר דבר שהוא לכאורה פלא, לא מצאתי לו מקור, רק המחזור ויטרי. משה רבינו חילק את המטה שלו ל-12 חלקים. את המטה שלו, אני לא יודע באיזה אורך, המטה שלו היה 10 אמות. 6 מטר גובה, לא יודע מה הוא חילק ואיך הוא חילק, אם הוא חתך אותו ברוחב או בגובה, אינני יודע. בכל אופן, כותב המחזור ויטרי ל-12 חלקים, חילק אותו משה את המטה שלו, והניחו אותם באוהל העדות. עד כאן דברי המחזור ויטרי. כתוב בבעל הטורים בפרשה שלנו, בשעה שבא עם ישראל בבוקר ומוציאים את המטות, רק המטה של אהרון פרח. אומר בעל הטורים בשם המדרש, ויבלע מטה אהרון את מטותם, פסוק בפרשת השבוע. המטה של אהרון בלע את המטות של מצרים. אומר בעל הטורים ב' במקרא, מטותם מופיע פעמיים, אחד כאן והשני בפרשת קורח. ומטה אהרון בתוך מטותם. מביא בעל הטורים איתה במדרש, שבמעשה קורח בלה מטה אהרון את מטות שער ראשי המטות, באו בבוקר היה רק מטה אחד. לא היה שתי מטות, רק מטה, לא 12 מטות. מטה אחד! ויות במטה אחד היה שם, על כן כתוב, ויוצא משה את כל המטות, כתוב חסר, לפי שבלעם. הוא בלה אותם, את כל המטות הוא בלה, וכולם התאחדו בתוך מטה אחד. עד כאן דברי בעל הטורים במקום. אם ככה אנחנו מבינים, שהמטה הזה שם מבחינתנו, הגיע המטה למיצויו. הוא מופיע עוד פעם בפרשת חוקת, כמשה רבינו, במקום לדבר אל הסלע, היכה את הסלע,
זה נושא בפני עצמו. במדרש הוא מופיע פעם נוספת, על כך אנחנו נעסוק בהמשך, ביומו האחרון של חייו של משה רבינו, הוא רדף עם אותו מטה אחרי סמאל. על זה אנחנו נגיע בעזרת השם בהמשך. חז"ל מספרים סיפור נורא שקרה ביומו האחרון של משה רבינו, הרי לא נס לכו עד יומו האחרון, הוא עוד ניהל מרדף אחרי סמאל. חז"ל מספרים על זה סיפור נפלא, נגיע לזה בהמשך. דבר אחד אנחנו רוצים כן לומר, המטה הזה, אומרים חז"ל, מופיע בילקוט שמעוני פעמיים. האחד מופיע בילקוט שמעוני פרשת חוקת עוד תשס"ג, השני מופיע בתהילים עוד תתס"ט. מטה עוזך ישלח השם מציון. שואל המדרש, איזה מטה זה? אומר המדרש, מטה היה של יעקב אבינו, שנאמר כי במקלי עברתי את הירדן הזה. המטה הזה היה ביד יהודה, כשתמר ביקשה ממנו, תן לי את החותמת ואת הפתילים ואת המטה אשר בידיך. המטה הזה היה בידיים של תמר. זה המטה שהגיע למשה רבינו. המטה הזה הגיע ממשה לאהרון, המטה הזה הגיע ממשה רבינו לבסוף, הוא עבר לדוד המלך, שנאמר ויקח מקלו בידו, והוא המטה שעבר בכל אחד ואחד ממלכי ישראל. הוא המטה שנגנז בבית המקדש כשנגנזו הכלים בבית המקדש, ובשעה שיבוא משיח צדקנו, הוא יוציא את המטה הזה, וכך הוא יגאל אותנו. אם ככה אנחנו מבינים שהמטה הזה, מטה האלוקים, הוא לא מטה פשוט. איך המטה הזה הגיע מיעקב ליהודה, או מיהודה למשה, על כך בעזרת השם, בלי נדר, בשיעור הבא בסייעתא דשמיא. רק שנבין שהמטה הזה הוא לא מטה פשוט, הוא נקרא בשם מטה האלוקים. המטה הזה הוא זה שיביא אותנו בעזרת השם לקראת משיח צדקנו. אני מקווה שעד שבוע הבא כבר המשיח יענה על זה. ואם חס וחלילה לא, אז נמשיך על כך בשיעור בשבוע הבא.